מי שרחוק פה, תתקרבו. מה אתם אומרים? זה יותר נוח. מבחינתי, נכון? נכון? בוא, בוא. בוא גם לי. הלאה. יפה. יופי. אז הנושא שביקשתם הוא היחס שלנו לעולם החרדי. נכון? זו השאלה. אני רוצה קודם כל לשמוע אתכם. אף אחד לא ראה אתכם, לא יכול לדעת מה אתם אומרים. אז כן, מה שאני אומר נשמע, אבל מה שאתם אומרים, לא. מה אתם אומרים? אני אתחיל איתך. היחס שלנו לעולם החרדי. יחס לגבי מה כאילו? מה? יחס לגבי מה? לגבי איך אנחנו רואים יהודי חרדי. איך אנחנו רואים יהודי חרדי? רואים את זה שזה משהו טוב, רוצים אולי, הלוואי שאנחנו היינו כמוהו, רק אנחנו לא מצליחים להגיע למדרגה הזו. באמת, זה לא הדרך שאנחנו מתחברים אליה. מה אתה אומר? כל אחד הדרך שלו, יפה מאוד, וואי, תמיד אחד אליהו. כל אחד והדרך שלו, לכבד כל אחד ואחד, מה שהוא בוחר. מה אתה אומר? אני אומר שיש להם לימוד תורה אדיר. כן. אפשר ללמוד מזה הרבה, אבל צריך יותר שותפות בחברה. אומר לנו, אני מעריך את אהבת התורה שלהם, אבל מצטער על חיסרון שותפות בגורל המדינה. יפה מאוד, ומה אתה אומר? אתה רואה אדם בסוף, כאילו אותו דבר, רק שהוא מוכר גישה שונה, כאילו משלך. כן, אנחנו רואים בו, קודם כל אנחנו רואים בו אדם. עם גישה שונה. ומה אומר גבריאל? אתה מסכים לכל מה שנאמר, ומה אתה אומר? אז זאת אומרת, בעולם זה פסיפס. וכל אחד יש לו את המקום שלו ואת התפקיד שלו. כן. אתה חושב, שיש מין פילוג דווקא בין שני הדתות, בין שני הזרמים, ומין, כאילו, כל אחד לא מבין מה שאני עושה, או הרבה דברים שלא מבינים, והרבה... אתה חושב שיש... לא רואים את הדברים. כן, אתה רואה, לא כמו כל החברים שלך שרואים, כל אחד רואה את האור של השני, באמת יש פה פילוג די עמוק. ככה אתה רואה את הדברים. להכירות בשני הצדדים, ואתה מבין שיש עוצמות של פילוג. נכון? ומה אתה אומר? אתה לא יכול לקבל שלא הולכים לצבא. יפה, מעריך שהם לומדים תורה. ומה אתה אומר? אני מעריך אותם גם שהם לומדים תורה, אבל קצת קשה לי עם דברים שלא רק קשורים לחברה הכולל בישראל, אלא שלהם בין עצמם. כן. קצת בריבים, כאילו כל... יש להם ריבים אצלהם, כאילו... אוקיי. זה קשה לך מכל החלוקה, חסידים ומתנגדים וחרדים אשכנזים וחרדים ספרדים וחסידים. קיצוני כזה. קיצוני כזה. יפה. ומה אתה אומר? מה אתה אומר? אתה רואה שיש פה כיוון חיובי, יש שיפור בגישה ממה שהיה בעבר. יפה? אני גם לא מסכים. מה? אני גם מסכים שהמסה העיקרית אצלהם מבחינת הלימוד תורה. אבל גם, מבחינתי גם חשוב לי, אתה יודע, כשאנחנו הולכים לצבא, אני רואה את זה כקיום התורה, לא רק כלימוד התורה. יפה. הוא אומר... שאתה רואה בעניין הזה של השירות הצבאי שהם לא עושים, שזה בעיה מאוד מאוד מרכזית.
כי כאילו לומדים תורה ולא מקיימים אותה. יפה. ומה אתה אומר? קודם כל באמת מעריך אותם על כל הלימוד שלהם וזה, אבל כל הלימוד זה גם כאילו דרך ארץ, כאילו לפעמים קבלת האחר ואהבה ושלום בין הרבה זרמים באמת שונים. כן, אז אתה יותר מתלונן על זה שהם נפרדים מאחרים ורואים מי שלא כמותם אנשים פסולים, אין? זה מה שמפריע לך. ומה אני יכול להוסיף אחרי כל מה שאמרתם? אמרתם דברים כל כך יפים. ואני רוצה להסביר הצדדים המשותפים בינינו לבינם, והנקודות התורפה שאנחנו לא מסכימים איתם. אני קודם כל, אני לגמרי מסכים שאנחנו צריכים להסתגל עם כל יהודי באהבה. בין אם הוא חילוני וודאי בין אם הוא חרדי. ולא לגרום לשנאה בגלל הדברים שאנחנו לא מסכימים. אנחנו צריכים להאמין שהם עושים את זה בגלל שזה האמונה שלהם העמוקה, וזה הדרך שהם הולכים בה, וכמו שאתה אמרת, לכבד כל אחד ואחד. אני מסכים לגמרי עם הגישה האנושית הזו. אני לגמרי מסכים. אנחנו אהבת ישראל עם כולם, עם חילונים, אז קל וחומר גם עם חרדים. אז אני רוצה קודם כל להסביר את המשותף בינינו. שמשותף בינינו דתיים לחרדים, אנחנו לא שותפים בזה עם העולם החילוני או הרפורמי. הדבר המשותף, שכולנו מאמינים שיש אלוקים. יש אלוקים, חשוב מאוד. לא כל העולם מאמין שיש אלוקים. יש נשים שהם אתאיסטים. חושבים שאין אלוקים, אין? זה נקודה אחת. נקודה שנייה שמשותפת בינינו לביניהם, הוא שאנחנו מאמינים, והם מאמינים שהתורה היא מן השמיים, אין? התורה היא לא המצאה של בני אדם. ובת עצמי שלמד בבית ספר חילוני, לא יודע אם יש כאן מי שאצלכם למד בבית ספר חילוני, לא מלמדים שהתורה היא מתנה מהשמיים, היא דבר השם, אין? אלא זה באמת מורשת עם ישראל, אבל לא שזה ניתן על ידי הקדוש ברוך הוא. הנקודה השלישית שאנחנו משותפים בה, היא הנקודה של תורה שבעל פה. אנחנו מאמינים והם מאמינים שבנוסף לתורה שבכתב, יש תורה שבעל פה שניתנה על ידי מסורת עתיקה, ושהתחילה עם משה רבינו, אחר כך הנביאים, השופטים, הנביאים, אנשי כנסת הגדולה, התנאים והמוראים. יש פה מורשת, שולחן ערוך, שמחייב אותנו. וזה המשותף. קודם כל צריך לראות שיש פה משותף גדול, כי זה דברים מאוד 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 יסודיים. אבל כמו שיש משותף גדול, צריך גם לראות הנקודות שיש בזה שינוי, שאנחנו לא מסכימים, אין? כי צריך לדעת את הדרך שלנו, למה אנחנו הולכים בה. אין? אז צריך לדעת מה הם הנקודות שיש בהם הבדל גדול מאוד. אין? אז הבאתי פה ספר של רב גדול שנקרא הרב אלחנן בונם וסרמן, הוא היה תלמידו של החפץ חיים, שכתב את הספרי משנה ברורה. והוא היה, יש ספרים שלומדים עד היום, בספרים שלו על הגמרא. איך קוראים את הספר? אוי ווי ווי, נמצא בשולחן של הרב ערן. נעלם ממני עכשיו. והוא היה מתנגד גדול, גדול, גדול לציונות. גדול לציונות, מתנגד גדול למזרחי, לציונות הדתית, כן? ראה בזה אפילו יותר חמור מחילוני, כן? וכדאי לראות את השקפת עולם. אנחנו לא יכולים לחשוב שהוא לא היה צדיק. אין ספק שהוא היה צדיק, והאמין במה שאמר ועשה. אני אתן כאן דוגמה
הלאה. כן. אודות איסור התחברות לרשעים. אין? אנחנו היה לנו ביום שלישי בערב, רביעי בערב, לא זוכר, היה לנו את היורצייט של סבא שלי, הגיע הרב, קוראים לו הרב מלמד, הרב מלמד, זלמן מלמד מבית אל. ואם שמעתם מה שהוא אמר, באמת הייתה שיחה מאוד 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 יפה, אין? של יהודי מבוגר וצדיק שהקים אולה של תורה גדול ועצום. והדברים שאנחנו נשמע פה מהרב חנן וסרמן, ואתם תראו, כן. אז הוא כותב ככה, אחרי דרישת שלמה, בהדרת הכבוד, הנה יודע אנוכי ומכיר את דלות ערכי, כי אינני כדאי להצטב לפני מלאכים. הוא כותב לרב דושינסקי. רב דושינסקי היה רב בירושלים, והוא הציע לחבר בין הבתי דינים של העולם החרדי לבתי דינים של הרבנות הראשית, שבראשה היה עומד הרב קוק בזמנו. זה לפני הקמת המדינה. לצערנו הרב, האיש הזה הוא נהרג בשואה, עם כל התלמידים שלו, לא נשאר כלום. אבל יש ישיבות על שמו מהתלמידים שלו. הנה יודע אנוכי ומכיר את דלות דרכי, כי אין איני כדאי להתייצב לפני מלאכים, מדבר בענווה, מי אני? מן מלכי רבנן. אבל כבר אמר החכם, ההכך לא יגונה, אבל אין לי ברירה, אני חייב להגיד מה שאני חושב. והנה אני מוצא את עצמי מחויב להציע דבריי לפני כבודו, כי הדבר נוגע לחילול שם שמיים חס ושלום באופן נורא, אשר בזה גם החלש יאמר גיבור אני. אני לא שווה כלום, אבל יש פה בעיה חמורה מאוד. מציעים לחבר את הבתי דינים שלנו עם הבתי דינים של הרבנות הראשית. אין לך חילול שם שמיים גדול מזה. כפי הנשמע, עלתה הרצאה לחבר בית דין של החרדים לרבנות הראשית. זאת הייתה הצעה. והנה ידוע, כי העומד בראש הנעל כותב וחותם קוק. הוא חותם, הרב קוק, כן? הוא חותם קוק, זה השם שלו, כן? לעורר יהודים לתת כסף לקרן היסוד. יש מגבית לקרן היסוד. והרב קוק, קרן היסוד, זה קרן כדי לחזק את העלייה לארץ. כמו קרן קיימת לישראל, הדברים שקשורים לתנועה הציונית שהייתה בחיתוליה אז. וידוע גם כן, כי כספי קרן היסוד הולכים לגדל כופחים לאחיס. הכסף הזה, זה גם משתמשים בו חילונים, והם מקימים בתי ספר. שהם בלי תורה או מצוות. ואם כן, המעורר לתמוך בקרן זה, הוא מכתיע את הרבים במדרגה יותר נוראה. הוא כבר פירש רבי יונה בשער התשובה הכתוב, קור לכסף ומצרב לכסף ואיש לפי מעלה לו. היינו כבחינה לאיש, אתה רוצה לדעת אם האיש הוא איש טוב או לא טוב, הוא להתקר את מי יעלל. תראה את מי הוא מהלל. ואם רואים אנו שהוא מהלל רשעים, יודעים אנו שזהו רשע גמור. ככה הוא כותב על הרב קוק, רק שתבינו, למה עד היום אתם לא תמצאו ספרים של הרב קוק בבית מדרש חרדי. כן, באופן שהדבר ברור, שאסור להתחבר לאיש כזה, ולולא שאינני כדאי, הייתי אומר כמחזיק בהצעה הזו ראו לנדותו. מי שמציע לחבר בין הבתי דינים שלנו לבית הדינים של הרבנות הראשית, צריך לנדות אותו. והנה לבד גוף האיסור של התחברות לרשע, איסור להתחבר לרשע. עוד יהיה מזה חילול השם בכל העולם, באופן מבהיל חס ושלום. ואינני חושד את כבודו, כי יסכים לעצה ניבר הזאת.
כפי הנראה נמצאו אנשים עניים בדעה, אנשים טיפשים, בדעת תורה, המסכימים לזה. בחובה על כל יראי השם למחות נגדם בכל תוקף ועוז. יפה. אלה הם הדברים. אלחנן, בונם, בסרמן. אני קורא את הדברים האלה, אני לכולי מזועזע. איך יכול להוציא דברי שנאה כאלה גדולים. אבל צריך להבין את הדעה. עכשיו, להתנתק מזה שזה מזעזע אותנו, ולראות מה הוא אומר. הוא אומר, אסור להתחבר לרשעים. מי זה הרשעים? מי שלא שומר תורה ומצוות. ולכן התנועה הציונית, ששם לא שומרים תורה ומצוות, הם רשעים. ולכן אסור להתחבר איתם. ברבנות הראשית התחברה, היא חלק מהמערכת הזאת. אז הם כולם רשעים. אז צריך פה להבין נקודה מאוד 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 מרכזית שמבדיל בין הרב קוק לעולם החרדי. הרב קוק ראה שבכל יהודי שעובד בשביל ארץ ישראל יש בו קדושה. הסתכלות לגמרי אחרת על האדם. אין? לא, הסתכלות אחרת. אין? והם ראה מי שלא שומר תורה ומצוות הוא רשע. ואסור להתחבר לרשעים. אין? אין שלום, אומר, כתוב בפסוק, אומר השם לרשעים. אין? השאלה אם הם רשעים, שאלה מאוד מאוד טובה. אז הוא אומר, הם ודאי שהם רשעים. הלא, הם מקימים בתי ספר בלי תורה ומצוות. אז אין לך רשע יותר גדול מזה? המחטיא את החברו חמור יותר מן ההורגו. זה הנקודה הראשונה שמבדילה, כן? זה ירד קצת את העוצמה של השנאה, ברוך השם, עם השנים, כן? אבל צריך לדעת את המקור, וזה נשאר אצל סוטמר, זה נשאר אותו דבר, כן? יש גם החוג הירושלמי החרדיות הירושלמית היא, היא גם בכיוון הזה, והם לא מסכימים שהשתתפו בבחירות. כן? אז צריך לדעת, מה שאני קראתי לכם, זה לא מרב קיצוני שולי. הוא רב שהוא היה במרכז גדולי תורה של מזרח אירופה לפני מלחמת העולם השנייה. כן? ואתם פה רואים את הנקודה אחת גדולה מאוד שמבדיל מה אנחנו חושבים. זה ההבדל בין נגיד רב ציוני דתי לא היה כותב את זה לחרדים. מה? לדעתי כאילו רב ציוני דתי לא היה כותב ככה לחרדים, אז כאילו אפשר להבין להם בגלל. בוודאי, לא היה כותב כזה דבר, לוודאי שלא. כן. גם היה בתקופה של שינויים חילונים, אז מן הסתם הם פחדו, לא להתבולל. לפה מאוד, אז קודם כל צריך להבין. הגישה הזאת היא נובעת מפחד. בתקופה של הרב וסרמן הייתה במזרח אירופה, היה תנועה מאוד מאוד גדולה של חילון. אנחנו מדברים היום על דתל"שים, נכון? 10%, 20%, 30%, כמה אצל החרדים, כמה אצלנו, לא יודע, כן? זה היה 80%, 90%. אנשים היו יוצאים, גם ראיתי את הרב קראוס, שהוא היה, אז נתתי לו איזשהו ספר תורה לתקן, לפני השנים. אז הוא סיפר לי שהוא היה בתלמוד תורה, כשהוא היה ילד. הם היו 30 בתלמוד תורה. שניים נשארו דתיים. כן? זאת הייתה מציאות. כן? ואז במציאות הזאת, לא להדאיג זה שהוא פחד גדול, שדורש להסתגר. אין? סבא שלי זצ"ל למד בישיבת נוורדוק. שם ראש הישיבה היה רב יואל הורוביץ. הוא כתב בספר שלו מדרגת האדם, ספר מאוד יפה. אבל הוא כותב שם בהקדמה, שהיום אנחנו צריכים להיכנס בטבע של נוח, להסתגר לגמרי.
ואם אנחנו רוצים להציל משהו מן הרוחות הרעות הנושבות. אז מה זה הצהל, לא יודע איך זה הגיע לו את הכוח ללכת, הוא הלך בכיוון לגמרי שונה. אף על פי ששמה הוא למד ושמה התגדל, היה בישיבות מגיל 12, יצא מישיבות בגיל 22, אבל יאללה, וואלה, זה דרך אחרת. שהקים את הישיבה, היה סטודנטים, היה לו איזשהו עולם פתוח. היה רב גדול שכתב את הספר רבולב, ספר מוסר, שמאוד מוכר, גם נמצא, לפעמים אני רואה את זה על השולחנות. השולחן של זה, רבולב, הוא היה ראש הישיבה של ישיבת באר יעקב. אז הוא התחיל את הלימוד שלו בישיבה של סבא שלי. והוא היה הולך פעם בשבוע לברן, בירת, לא מכירים את השם הזה, זה בירה של שוויץ. שם היה אוניברסיטה, היא שם לשמוע שיעורי פילוסופיה שם. הוא בא לבקר פעם כמה שנים אחר כך לישיבה, הוא אמר, הוא עשה את הדרך הפוך כדי לחפר על זה שהוא הלך. אבל מה המציאות היא? שסבא שלי אישר לו, היה תמיד בישיבה, הוא אישר לו. היה פה הבנה לגמרי, לגמרי שונה. אז ההבנה, כדי להבין, צריך תמיד טוב להבין מאיפה זה בא. מפחד גדול מאוד. היום, גם בעולם החרדי, גם בעולם שלנו, אין כיוון כזה גדול לחינוך. יש דתלשים, גם אצלם, גם אצלנו, מה הכמויות, לא יודע, אין? אבל הציר המרכזי נשאר נאמן. נשאר נאמן, רק לראות אתכם, באים, לומדים בישיבות, וגם הבחירות מעידות שהיהודים, ארץ ישראל הצילה את היהדות. הרב קוק הבין נכון, הרב קוק הבין, שכדי להציל את עם ישראל צריך לחזור לארץ ישראל וצריך לשתף פעולה עם כל מי שעובד לחזרה לארץ ישראל. הוא ודאי לא היה בעד חינוך חס ושלום שהוא לא דתי, ודאי שזו הייתה הכוונה שלו. הכוונה שלו זה היה לחזק את ההחזקה בארץ ישראל, עדיין לא הייתה מדינה. מתי הוא כתב את זה? אולי יש אפילו תאריך. תף רש צדיק דלת. זה תף רש צדיק דלת, 44 הוא כתב. 34. תף רש פז, כן. זה שנת 34, איתה כבר היה בשלטון. אבל אז הרב קוק הבין, בהבנה הגדולה, הוא הציל את היהדות, הרב קוק. כי בזכות הרב קוק, לא רק הרב קוק, אבל הרבנים שהיו בעד הציונות, המדינה הוקמה לא בנפרד מהתורה. הרעיון שלהם היה, צריך להיות בפנים, כדי שיהיה משהו תורני בפנים. מדברים היום, עוד היום מדברים על הסטטוס קו, מתי זה נעשה סטטוס קו, ואז הקמת המדינה, בזכות אותם אחר כך, העולם החרדי לא היה עד כדי כך, כן? הרוב משתתפים בבחירות, כן? אז זה לא שחושבים, הם לא רוצים להיות שרים, נכון? זה לא רוצים להיות שרים, זה להגזים, כן? לא כבר בהתחלה לא רצה שיצלמו אותו ביחד עם דגל ישראל, כן? אבל אין ספק שאנחנו לא, זה לא הקיצוניות שהייתה אז. אם כן, זו נקודה אחת מאוד מאוד חשובה להבין את ההבדל. כמו שהרב יובל הורוויץ כתב, להיות בטבע של נוח, לשמור על היהדות שלנו, ואנשים היו, אנחנו משתפים עם העם כולו כדי לבנות את הארץ שלנו. זו נקודה אחת. אז אתם תבינו, מזה נובע כמעט הכל. למה לא הולכים בצבא? אז זה ברור שעל פי הלכה, לימוד תורה לא פותר,
אז עוד אפשר להגיד מי שלומד כל היום וכל הלילה. אבל זה לא המציאות, כן? ודאי שלא כל ה... של כל האברכים. אתם יכולים ללכת, זו שהגעתי לארץ, גרתי בירושלים שנה אחת, בתלפיות. שם יש, יש, איך קוראים לזה? מרכז קניות. מרכז קניות ישראל, אני חושב, קוראים למרכז קניות הזה. יש שם מרכז קניות, מקום לשחק בולינג. אתם יודעים מה זה בולינג? כן? מה? באולינג. קוראים לזה? באולינג. כן? סנוקה. יופי. כן. אז הצצתי שם, ידלת, ניכנס. הצצתי שם, הייתי מלא חרדים. מה עושים שם? צריך לשבת ללמוד תורה. נוקה, אתה יכול לקנות סנוקה, אתה יכול ללכת לצבא, נכון? אלא? היום דורשים שיהיה לנו זמן בשביל הדתיים להיות להיות במקום טבע, שיש שם מעיינות, שיש שעות בשביל גברים, שעות בשביל נשים. אתם צריכים שעות בשביל גברים, בשביל נשים, נכון, מבין? גברים צריכים לשבת וללמוד תורה. מה יש לכם לעשות שם? לא, מה העניין? העולם השתנה. ככה היה, זה לא היה. ועוד בישיבה שלנו, כשהייתי עוד צעיר, לפני שלא היה חופש רק בפסח וסוכות. זה כל מה שהיה. בפסח להכין את הבית לפסח, וסוכות להכין את הבית לסוכה. זה מה שהיה. לא היה בקיץ, לא היה בחנוכה, לא היה שום דבר כזה. לא היה בעבר את המושג הזה של חופש. היום זה קיים בכל העולם, גם בעולם החרדי. אבל זה הנקודה, הרצון להתנתק מכל מה שלא דתי, מסביר לך את רוב ההתנגדות של העולם החרדי. לכן, זה היה חידוש גדול של הרב קוק. אני זוכר, הגיע פעם הרב ראשי של ירושלים, הרב שטרן, אריה שטרן. אז הוא סיפר שבהתחלה הוא למד בישיבה, אני לא זוכר אם זה חברון או סלובודקה, ואז הוא הגיע למרכז הרב. ופתאום הוא שמע כל הזמן, כלל ישראל, כלל ישראל. מושג שלא היה שומע בישיבות הקודמות. הבנה לגמרי שונה, וזה מה השיעור שהיה לנו ביום רביעי בערב מהרב מלמד. המושג של כלל ישראל, וכלל ישראל זה ציבור עם הגיוון, עם הגיוון שלו, צדיקים, בינונים, רשעים. אני אמרתי שאין רשעים, אני לא מסכים לקרוא לחילונים רשעים, הם לא רשעים. תינוקות שנשבו. אז זה נקודה מאוד מאוד מרכזית להבין את השינוי. כן? אבל אני חושב דווקא שכל ה... כל כאילו התנגדות שלהם, דווקא זה יכול לסכן, זה דבר יפה, זה מין סוג של גדרות. בסופו של דבר הם יודעים, יש לנו משפט שהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אז בדבר שזה התורה שלך, זה האמונה שלך, אז הם עושים הכל כדי לא להגיע לזה. ומבחינתם, צהל, זה לא רק שהם לא רוצים להתנדב, כי עובדה שאחוז חרדים גבוה מאוד, מתנדב בהרבה מקומות אחרי זה, איחוד הצלה, זקה, מדה, מלא דברים. זה פשוט בצהל, יש לך עניין של כמה שיש היום פלוגות של חרדים, וזה עדיין יש לך מין מעטפת שהיא לא דתייה. צהל הוא גוף לא דתי, וכולם יודעים את זה, אז הם פחודים. בסופו של דבר, כולם פחודים על האמונה שלהם. כן, בסדר. אני מסכים שזה מסביר בהחלט את ההתנגדות שלהם לשרת בצבא. זה בהחלט מסביר, כן. מה אני חושב בזה, אני חושב, נגיד, בקיצור נמרץ, אני חושב בזה, שלהגן על הגוף הוא דבר שאי אפשר להתפשר עליו. כמו שאדם אוכל, נכון? אוכל, לא אומר, כל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, אז התפקיד שלי זה ללמוד תורה, לא צריך לאכול, הקדוש ברוך הוא ייתן לי אוכל. אותו דבר, זה לפי דעתי, זה מחשבה שהיא כפרית, זה כפירה. הקדוש ברוך הוא לא צריך לעבוד במקומנו. אנחנו חייבים לעבוד, אנחנו חייבים להגן על המדינה.
הדבר הזה הוא דבר הכי יסודי. עכשיו נעזוב מה שהיה לפני שהמערו קמה. השלום, המדינה קיימת, זה עובדה קיימת. הוא כתב בספר שלו, הוא כתב שזה לא ילך, זה לא יתקיים, לא יקום מדינה. הוא אמר, כי הקדוש ברוך הוא לא עושה תורת אופלסטר. הוא טעה, הרב אסורמן, הוא טעה, עם כל מכבוד, הוא טעה. הוא אמר שזה לא יקום, ומה קרה? שזה קם. חשבו שהמדינה תרחיק את היהודים מהיהדות, זה עושה בדיוק ההפך. יש הרבה יותר דתיים בארץ ישראל ובכל העולם כולו. אין שום משוואה. המדינת ישראל, לבסוף, הבנה של הרב קוק הייתה סודקת. הוא ראה רחוק. הוא לא ראה רק עכשיו. הוא ראה רחוק. אבל אני כן רוצה לדבר על הנקודה הזאת של השירות הצבאי, שהוא בהחלט נקודת נגף בין העולם, הציבור החרדי והציבור שלנו. אני חושב, שנדבר על עצמי, לא מדבר על רבנים אחרים של הציונות הדתית, כי גם בזה יש הרבה דעות, כמו שבכל דבר. אני חושב שזאת חובה גמורה. ואני חושב שמי שלא משתתף, הוא עובר על רצונו של השם יתברך הכי בסיסי. הלא הדבר הראשון שעשה משה רבינו, מה עשה? הרג את המצרי, נכון? הדבר הראשון, הוא הרג את המצרי שנתן מכה ליהודי. עם ישראל בסכנה, בסכנה, כל יום בסכנה, מערבים מבחוץ ומערבים מבפנים, מאיראן, מאיראק, מכולם. גם אלה שעשו איתנו שלום, רק עשו בגלל שאנחנו חזקים, לא משום סיבה אחרת, לא בגלל שאוהבים אותנו. מה אתם חושבים ששמה, איך קוראים שמה, במצרים, אוהבים אותנו המצרים? מה אתם חושבים? לא אוהבים אותנו. עשו שלום כדי לקבל חזרה את סיני, כדי לקבל. גם הוסיין עשה שלום איתנו, כי בזכותנו הוא יכול להתקיים. לא משום, לא מאהבתנו. לכן השמירה, אפילו בלי תורה, בלי מצוות, זה דבר להיות אדם, שאתה מפרנס את המשפחה שלך, ואתה מגן על המשפחה שלך. לא צריכים להגיד לך תודה, כי זה דבר הכי יסודי. בנוסף, זה מלחמת מצווה. אז מהיכן ראינו שזה שאני דתי, פותר אותי מלקיים מצוות. להיות דתי מחייב אותי לקיים מצוות. כמו שאתה אמרת, שהולכים לאיחוד הצלה וכל מיני דברים כאלה, זה מאוד חשוב. באמת כל הכבוד, וזה באמת התקדמות מאוד מאוד מבורכת. אבל בלי צבא, אין קיום למדינה שלנו יום אחד. אין קיום. למדו מישיבות ממזרח אירופה. למדו מישיבות במרוקו. במקנס. מה זה? זה הגן עלינו מהנאצים? הם לא הרגו את כולם. הרגו את כולם. עד שאנחנו הבנו שאנחנו חייבים לחזור למציאות הקודמת שהייתה בזמן שאול ודוד, שיש צבא להגן עלינו. ועכשיו אני בא להסביר לכם עוד סיבה כדי להבין מה קרה לעולם החרדי. צריך להבין שיצאנו לפני 2000 שנה בגלות. ואז היה רב יהודה שהקים ישיבה בפומפדיטה שהחזיקה מעמד מאות שנים, אני חושב 800 שנה, הישיבה שהקימה. אמר רב יהודה, כל העולה מבבל לארץ ישראל עובר בעשה. מה? נגד ההלכה, יש מצווה לגור בארץ ישראל, מה הוא אמר? אז אולי אני אעשה שיעור פעם על זה, שיעור כללי על כל הגמרא הזאת, גמרא של השבועות, שלושת השבועות. מה הוא הבין? הוא הבין שאנחנו בגלות להרבה זמן. אז אם אנחנו שמים במרכז המציאות שלנו, שלנו מדינה, שלנו צבא, אין לנו מדינה, אין לנו צבא, מה ישמור אותנו? מה? התורה תשמור עלינו. בדיוק, כמו שרבי יוחנן בן זכאי,
מה הוא עשה? הוא ביקש מרומא יבנה וחכמיה. כי כשאין מדינה, וזה היה צריך לשים כל הכוחות בלימוד התורה. שזה היה המבצר שלנו. החיים בחוץ היו חיים נוראים וקשים. גויים לפעמים קצת יותר טוב, לפעמים קצת פחות טוב, אבל אתה תלוי באיזשהו רצון טוב, של איזשהו מלך, מלך מרוקו, אהב יהודים, לא יודע מה היה נס, כן? אז היו מלכים שהיו, הגינו על היהודים, אחר כך בא מלך אחר, היה כמו מלך חדש על מצרים, שונא יהודים, כל הזמן, מה, איפה, איך המשפחה שלי, מצד, מאיפה הגיעו לשוויץ, מאיפה, כי ב-1905 היה פוגרום בקישינב, גויים הכניסו בעיר קישינב, והרגו יהודים, כן? והם ניצלו את עצמם, בגלל שהרביעו את עצמם, בתוך ארון, כן? ותינוק מתה, תינוקת מתה, בגלל שהיא לא רצו שהיא תצעק, כן? ואז היא נחנקה, זה מה שהיה. ואז הם ברחו לשוויץ, כן? הם ברחו לשוויץ, זה הייתה מציאות, כן? ובשוויץ, ברוך השם, היה להם פליטה, כי שם היו פחות אנטישמיות ממה שיש בשאר העולם, כן? בשאר העולם, בכל מקום, בכל מקום. כן? אז הדבר היחיד שייתן לנו שמחה, לשבת עם התורה וללמוד תורה ולקיים מצוות. זאת הייתה כל המציאות. ושמעתי הסבר מאוד יפה מרב יהודה אשכנזי, שאמר ככה. כשמשה רבינו אמר לעם ישראל, והם לא יאמינו לי, מה השם אמר לו? מה פתאום? הם מאמינים ביניהם מאמינים. אבל באמת משה רבינו צדק, הם לא האמינו לו, לא רצו לצאת. נכון? כמו שהיום לא רוצים לצאת, היהודים לא יכולים לצאת, מכל העולם אפשר להגיע לארץ ישראל. הם לא יאמינו, לא רוצים לצאת. אז אמר, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא, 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 אתה לא מבין. הם מאמינים ביניהם מאמינים. הם מאמינים כמו האמונה של הדור הקודם. היה דורות שהאמונה הייתה לימוד תורה. זה באמת, הלימוד תורה הייתה שמחה. הבן האדם העני הגיע לשולחן שבת, בגדי שבת יפים, שירים ושמחה, וקצת אוכל יותר ממה שיש במשך השבוע, שחשבו לאכלו כל כך שיהיה אוכל בשבת. והייתה שמחה גדולה ועצומה, בזכות הקידוש, בזכות לימוד התורה. ועכשיו השתנה הדורות. אנחנו חוזרים לתקופה של של השופטים, של יהושע, של השופטים, של תקופת שמואל, תקופת המלכים, שצריך צבא, שאנחנו אומה, לא רק דת. הבנתם רבותיי? השינוי הזה מאוד קשה לעשות אותו. הרב קוק הבין אותו. הרב קוק, הרב ריינה, יש פה כמה, וכמה צריך פעם לעשות סיפור היסטוריה מהרבנים שהבינו את הדברים האלה. גם רבנים של צפון אפריקה, הם הבינו יותר, הם הבינו את הדבר הזה, הדבר הזה. ולכן, בעולם החרדי לא הבין, הוא עדיין חי בהבנה שאין לך, אין לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא ארבע אמות של הלכה. כל דבר שיש לו ערך, זה לימוד תורה. כל דבר אחר, אולי זה נצרך, ואין לזה ערך. אנחנו לא חושבים ככה. אין? אני חושב שכל התורה שאין לו, התורה צריכים לקיים אותה, מישהו אמר את זה לפני כן. אין? אז בין המצוות של התורה שלנו, יש את החובה להגן על המדינה, לא תעמוד על דם רעך. אין? ולכן, חובה על כל אחד ואחד ללכת לשרת בצבא. אם כן, זה עוד נקודה שנייה כדי להבין את ההבדל. הנקודה שלישית כדי להבין את ההבדל, זה גם קשור למקום של הלימוד תורה, זה היחס לעבודה. האידאל בעולם החרדי זה ללמוד תורה כל החיים. ללמוד תורה כל החיים. זה מביא לדברים מזויפים לפעמים, כי אז הבן אדם, יש לו חטא, מסתכל לחפש, קלה, שיש לה כסף, כדי
כי צריך לתת כסף, לתת דירה, לא, יש פה עיוותים שנעשו מההסתכלות הזאת, אבל ההסתכלות היא שהדבר היחיד שיש לו ערך זה תורה, שזה נגד משניות מפורשות. כל תורה שאין עמו מלאכה, סופה בטלה, וגוררת אבון. גם אבון, אבון לא להשתתף, לעשות את החילול השם שלא משתתפים בהגנת המדינה. ולכן יש בזה, זה ההבדלים הגדולים, המהותיים שיש בין שתי עולמות. אז כמובן המשותף יותר גדול מהמפחיד. וגם השנים שאנחנו כבר נמצאים בארץ, ובכל משפחה היום יש חרדים, יש חוזרים בשאלה, יש חוזרים בתשובה להיות חרדים, יש מהציבור שלנו שנהיו חרדים, יש חרדים שנפחו לציבור שלנו, יש שנפחים וחילונים. אז אנחנו במציאות שהכל מעורב, אין? אז קשה יותר לדבר במצורה שדיבר הרב, איך קוראים לו, הרב אלחנן גונן ברצמן, הרבה יותר קשה, אין? כי אנחנו חיים ביחד, אנחנו חיים ביחד. אני חושב שבציבור הגדול, גם החרדי, יש הערכה גם לחייל וגם לאנשים. אני חושב הרבה דברים השתנו. לא תמיד בקודקוד, כן? לא תמיד בקודקוד. אבל בציבור הגדול, כן? אני חושב, יש שנאה בין תל ציון לכוכב יעקב? לא. הולכים להתפלל בתל ציון, נכון? זוכרים אתכם מבית הכנסת? לא. כן? הם באים אלינו, לא, אין. יש שוטר, ברוך השם, אז מה נושא את שלו? שיש התקרבות. אבל עלינו לדעת, בהחלט ללמוד מהם את אהבת לימוד התורה, אבל צריך לדעת שלימוד התורה, אני לא צריך להפסיק מאיתנו שתי חובות בסיסיות של כל אדם, והוא לעבוד בפרנסתו. מדינה, בלי כלכלה, לא יכולה להתקיים. לא יכולה להתקיים. אין קיום במדינה בלי עבודה. ולכן, צריך שאנשים יעבדו. ויעבדו בצורה לא רק עבודות קטנות, כי הם אפשריים, הם מסוגלים, עבודות טובות שמקדמים את הכלכלה. זה חשוב מאוד. זה מצווה גדולה. המשנה אומרת, בעבוד רבי נתן, כשם התורה ניתנה בברית, כך המלאכה ניתנה בברית. צריך לעבוד, צריך להתפרנס, וצריך לשרת בצבא. וכן צריך ללמוד תורה כמובן. וזה צריך לעשות את הכל. צריך ללמוד תורה כל החיים, צריך להתפרנס, וצריך להקים משפחות בעזרת השם, להקים משפחות, ולשנים שאדם חייב לשרת בצבא, לשרת בצבא ולעשות מילואים, לעשות מה שצריך, כדי שהמדינה שלנו יכולה להתקיים. אבל אנחנו נסיים עם מה שאתה פתחת בהתחלה. אנחנו צריכים להסתכל, קודם כל להבין מאיפה זה בא, אנחנו הסברנו מאיפה זה בא, להתנתק מהרשעים, לראות בלימוד תורה שזה כל המציאות כולה, ולכן לראות את זה שזה בא ממקום טוב וטהור, מאוד חשוב להבין את זה, ולהבין שאנחנו עם אחד, כן? אז בינתיים, אז הוא לומד תורה, יש פה חילוני שיותר עובד, אנחנו צריכים את כולם, את כולם, אבל אנחנו נלך בגאווה, זאת אומרת, לא בגאווה, בצורה שלילית, כן? בדרך שלנו, שהיא גם תורה, גם לעבוד ולהתפרנס, וגם לשרת בצבא, כי זה התנאי היסודי כדי שיהיה מלכות השם בעולם, כי בלי מלכות אין מלכות השם, בלי נר אין אור, אין אור, וגם לנר יש לו קדושה, לעבודה בישראל יש לזה קדושה, יש לזה חשיבות, זהו רבותיי בשביל היום, הלאה, תודה רבה לכם.